פרק ה. ונעמן שר צבא מלך ארם היה איש גדול לפני אדוניו ונסופנים, כי בו נתן אדוני תשועה לארם, והאיש היה גיבור חיל מצורע. וארם יצאו גדודים וישבו מארץ ישראל נערה קטנה, ותהי לפני אשת נעמן. ותאמר אל גבירתה, אחלה אדוני לפני הנביא אשר בשומרון, אז יאסוף אותו מצרעתו. ויבוא ויגד לאדוניו לאמור, כזאת וכזאת דיברה הנערה אשר מארץ ישראל, ויאמר מלך ארם, לך בו, ואשלחה ספר אל מלך ישראל, וילך ויקח בידו 10 כיכרי כסף, ו6,000 זהב, ו10 חליפות בגדים. ויבא הספר אל מלך ישראל לאמור, ועתה כבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נעמן עבדי, ואספתו מצרעתו. ויהי כקרוא מלך ישראל את הספר, ויקרע בגדיו, ויאמר, האלוהים אני להמית ולהחיות, כי זה שולח אלי לאסוף איש מצרעתו? כי אחדעו נא וראו, כי מתענהו לי. ויהי כשמוע אלישע איש האלוהים, כי קרע מלך ישראל את בגדיו, וישלח אל המלך לאמור, למה קרעת בגדיך? יבונה אלי וידע כי יש נביא בישראל. ויבוא נעמן בסוסיו וברכבו, ויעמוד פתח הבית לאלישע. וישלח אליו אלישע מלאך לאמור, הלוך ורחצת 7 פעמים בירדן, וישוב בשרך לך וטהר. ויקצוף נעמן וילך ויאמר, הנה אמרתי, אלי יצא יצא, ועמד וקרא בשם אדוני אלוהיו, והניף ידו אל המקום, ואסף המצורע. הלא טוב אמנה ופרפר נהרות דמשק מכל מימי ישראל, הלא ארחץ בהם וטהרתי, וייפן וילך בחמה. ויגשו עבדיו וידברו אליו ויאמרו, אבי, דבר גדול הנביא דיבר אליך, הלא תעשה, ואף כי אמר אליך רחץ וטהר. וירד ויטבול בירדן 7 פעמים, כדבר איש האלוהים, וישוב בשרו כבשר נער קטון ויטהר. וישוב אל איש האלוהים, הוא וכל מחנהו, ויבוא ויעמוד לפניו, ויאמר, הנה נא ידעתי, כי אין אלוהים בכל הארץ, כי אם בישראל, ועתה קח נא ברכה מאת עבדיך. ויאמר, חי אדוני אשר עמדתי לפניו, אם אקח, ויפצר בו לקחת וימאן. ויאמר נעמן, ולא יותנה לעבדך מסע צמת פרדים אדמה, כי לא יעשה עוד עבדך עולה וזבח לאלוהים אחרים, כי אם לאדוני. לדבר הזה יסלח אדוני לעבדך, בבוא אדוני בית רימון להשתחוות שמה, והוא נשען על ידי, והשתחוויתי בית רימון, בהשתחווייתי בית רימון, יסלח נא אדוני לעבדך בדבר הזה. ויאמר לו, לך לשלום, וילך מאיתו כברת ארץ. ויאמר גחזי נער אלישע איש האלוהים, הנה חסך אדוני
את נעמן הארמי הזה מקחת מידו את אשר הביא, חי אדוני, כי אם רצתי אחריו ולקחתי מאיתו מאומה. וירדוף גחזי אחרי נעמן, ויראה נעמן רץ אחריו, ויפול מעל המרכבה לקראתו, ויאמר השלום, ויאמר שלום, אדוני שלחני לאמור, הנה עתה זה, באו אלי שני נערים מהר אפרים, מבני הנביאים, תננה להם כיכר כסף, ושתי חליפות בגדים. ויאמר נעמן, הואל, קח כיכריים, ויפרוץ בו, ויצר כיכריים כסף בשני חריטים ושתי חליפות בגדים, וייתן אל שני נעריו, ויישאו לפניו. ויבוא אל האופל, ויקח מידם, ויפקוד בבית, וישלח את האנשים, וילכו. והוא בא, ויעמוד אל אדוניו, ויאמר אליו אלישע, מאין גחזי? ויאמר, לא הלך עבדך אנה ואנה. ויאמר אליו, לא ליבי הלך, כאשר הפך איש מעל מרכבתו לקראתך. העת לקחת את הכסף, ולקחת בגדים, וזיתים וכרמים וצאן ובקר ועבדים ושפחות, וצרעת נעמן תדבק בך ובזרעך לעולם, ויצא מלפניו מצורע כשלג.